אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. בפרק של היום אני אסביר לכם איך לזכור טקסט בעל פה, להופעה, לאודישן ואפילו למבחן. כתבתי את הכל באייפוד שלי באפליקציית פתקים, וכמו שאתם רואים כתבתי המון, אז בואו נתחיל. איך לזכור טקסט בעל פה? 1. לקרוא כל שורה 11 פעמים בצורה יבשה, כלומר אתם קוראים את הטקסט רגיל בלי לשחק אותו. אמרו לי שאם קוראים את הטקסט 11 פעמים, אז המוח קולט את זה יותר מהר, וככה אתם בעצם משננים את זה יותר טוב, זה מה שאמרו לי. 2. לכתוב את הטקסט לפי מה שאתם זוכרים. אתם קוראים את הטקסט, ולפי מה שאתם זוכרים אתם בעצם כותבים אותו. 3. שזה מאוד דומה, זה בעצם להעתיק את הטקסט מתחילתו עד סופו, עד שתזכרו את כולו בעל פה. אתם קוראים את הטקסט, ומעתיקים אותו שוב ושוב ושוב, לוקחים דף עט וכותבים את הכל. זה יכול להיות אפילו 50 פעם, למרות שלא נראה לי שתגיעו למספר הזה, אבל בעצם אתם כותבים עד שאתם זוכרים את כל הטקסט. 4. לזכור לפי מילת מפתח כל שורה, שזוהי בעצם המילה המרכזית באותה שורה, ככה שתוכלו ישר לפרש את המילה הזאת לשורה המלאה בטקסט. בואו אני אסביר לכם. אתם לוקחים שורה בטקסט, לוקחים את המילה הכי חשובה ועיקרית באותה שורה, ובעצם אתם זוכרים אותה, היא המילה שלכם. זאת אומרת, אתם נזכרים במילה הזאת, ודרכה אתם יכולים לדעת את כל שאר, את כל שאר המשך המשפט. 5. לשחק את הטקסט ולעשות מזה הצגה לבד לעצמך או יחד עם חבר, שזה נורא כיף. 6. להמציא לחן לטקסט ולשיר אותו, שזה גם מאוד כיף לכאלה שאוהבים לשיר. 7. להקליט את עצמכם מקריאים את הטקסט ולאחר מכן לשמוע אותו בריפיט, זאת אומרת שוב ושוב ושוב, עד שימאס לכם ותדעו בעצם ככה את כל הטקסט. אני תמיד עושה את זה במבחנים. 8. תבקשו מחבר שיקריא לכם את הטקסט, שזה גם אפשרות, כאילו החבר הוא המורה שלכם. 9. תבקשו מחבר שיבדוק אם אתם זוכרים נכון את הטקסט, וכשאתם טועים, אז תגידו לו שיעצור אתכם. הוא מחזיק את הדף, הוא בודק, אתם פשוט מקריאים לו את הטקסט בעל פה, הוא בודק אם אתם צודקים או לא. וככה הוא יגיד לכם לחשוב שוב על מה שאתם צריכים לומר. כשהוא עוצר אתכם ואומר לכם, רגע, טעיתם, תחשבו שוב מה אתם צריכים לומר. רוב הפעמים כשאני עושה את זה במבחנים, אז חברות שלי עושות לי אפילו תנועה של אותה מילה ששכחתי ואני צריכה לומר אותה, שזה ממש מצחיק, ממש פנטומימה. רעיון טוב, פנטומימה, גם אפשר לנסות. 9. לשנות את הטקסט למילים נרדפות שקל לכם יותר לזכור ולומר. כלומר, רשום בטקסט, אתה מרגיש טוב, אז אתם פשוט משנים את זה כי יותר קל לכם לזכור את זה, להכל בסדר, שאני חושבת שזה די דומה. כשאתם משחקים את הטקסט, אתם לא חייבים לומר אותו מילה במילה, לפי איך שהוא כתוב. באותה מידה, אל תשנו אותו בצורה משמעותית, כי יכול להיות שזה לא יתאים לצורת הדיבור של הדמות שלכם, או שיש מילים שחשוב שתאמרו, כי כך הבמאי והתסריטה יחליטו, ויכול להיות שיהיו פעמים שהם ירשו לכם לאלתר חלק מהטקסט, במידה שתהיו צמודים לטקסט עצמו, וזה יהיה דומה. כלומר, הכוונה שצריך לומר, הכוונה שלכם בטקסט היא צריכה להיות מאוד דומה למה שאתם, מה שרשום בטקסט צריך להיות דומה למה שאתם רוצים להגיד. בואו אני אסביר לכם, אני קצת בלבלתי. נגיד כתוב בטקסט, אין מצב שאני עושה את זה, ואתם יותר קל לכם לזכור, אני בחיים לא אעשה את זה ולא משנה מה. זאת הכוונה שלי, חפרתי לסתם. 10. למחוק כמה מילים חשובות מהטקסט ולהשלים אותם ממה שאתם זוכרים. זה בדרך כלל עשו לנו במבחנים בחטיבה, שיש לך שורה ואז בסוף חסרה מילה ואתה צריך להשלים, אז זאת הכוונה שלי.
11, לקרוא לפני שאתם ישנים, אמרו לי שלפני שאתה ישן בלילה, אם אתה קורא משהו, אז למחר בבוקר אתה זוכר את זה יותר טוב. ואני ניסיתי את זה וזה עובד. ועוד רעיון זה להדגיש את המילים החשובות. עושים את זה בדרך כלל במבחנים גם. ועוד רעיון זה לסכם בקצרה את הטקסט. גם אני חושבת זה מאוד נכון למבחנים, אבל גם לזכור טקסט בעל פה לאודישנים וכולי. לנסות לחקור ולהבין, להבין זה הכי חשוב, את הסצנה, לפי הנושא המרכזי שלה, הפואנטה שלה, הדברים העיקריים שנאמרים בה, איך הדמויות מרגישות, מה קורה עם הדמות שלך, שזה הכי חשוב, אתה צריך לדעת להזדהות או להכיר יותר נכון את הדמות שלך וכולי. ויש לי עצה בשבילכם שמומלץ לכם לקרוא את הטקסט ולבדוק שאתם זוכרים אותו בשעות שונות. כלומר, בשעות שונות של היום. נגיד, תבדקו בבוקר, בצהריים, אחר הצהריים, בערב ובלילה, אם אתם זוכרים את הטקסט, ולפחות חמש פעמים ביום תקדישו לכל שעה ביום. נגיד, בבוקר תקראו את הטקסט פעם אחת, אחרי זה בצהריים. אז בואו אני אסביר לכם למה אני מתכוונת. לפחות חמש פעמים ביום תקדישו זמן של קריאת הטקסט. כמו שאמרתי, בוקר צהריים, אחר צהריים, ערב ולילה. וכל פעם שזה יהיה לפחות גג 10 דקות. וזהו, אז זה כל הרעיונות שלי. אם נהניתם מהסרטון, אתם יכולים להירשם לערוץ, ואם יש לכם כל מיני שאלות ותגובות, תרשמו לי בתגובות למטה. שיהיה לכם יום טוב וביי!